עד שלא הגעתי לשטולה, כל דיווח ששמעתי וכל שיחת טלפון שניהלתי עם תושבי המושב, לא הבנתי את מה שעוברים תושבים צמודי גדר. והרי שטולה הוקמה בידיעה שהיא סוגרת פרצה על גדר הגבול בין המושב זרעית לנטועה. סוגרת פרצה, כלומר עומדת בעוז לעצור פלישה או מתקפה. רק כשמגיעים לשטולה מבינים או לא מבינים איך חיים אנשים כשכל דקה עלול לנחות עליך טיל מונטט או מרגמה או רחפן. ממש נפל פה, אה? זה יום ימי. כמה דקות אחרי שחצינו את שער הכניסה, אז עקה. חילוק ירוק בעיניים. מה זה ירוק בעיניים? מה? ירוק בעיניים שכולם נמצאים. הנה עוד אחת, עוד אחת. בוא. אנחנו לא משמיעים אזעקות בשידור, אבל תאמינו לי, כאן זה מפחיד. מאוד מפחיד. יש לך שנייה וחצי, לפעמים קצת יותר, לתפוס מחסה. זאת המציאות היומיומית. זה או נונטז, זה או פצמרים. למה אתם פה? למה אנחנו פה קודם כל מתוך ציונות, מתוך חזון. למה אתם פה עכשיו במלחמה שאומרים לכם נונטז? אוקיי, אוקיי, אנחנו פה... כי אנחנו עוד יכולים לשאת נשק, ואנחנו עוד יכולים לשמור. הרב שעץ החליט להרחיב את הזה... את הכיתת הכוננות. את הכיתת הכוננות. תקשיב, אנחנו גדלנו על העניין של החקלאות, ההתיישבות, ותמיד המשפט של במקום שתעבור המחרשה העברית, שם יהיה הגבול העברי, במקום שיש חקלאות יש מולדת. אם זה... חקלאות כאן, מולדת כאן. מולדת כאן. שלום. שלום. מה שלומכם? בסדר. בסדר? באנו לקחת כמה דברים ולחזור מהר מהר מהר. לפני רגע היו פה פצמרים. נכון, עכשיו שמעתם. שמעתם? מפחיד פה, אה? מה טיפה? הרבה טיפה, הרבה טיפה. אמא, אפשר לבוא רגע איתכם הביתה? זה... אני צריכה להקביץ את חמותי לבית שלה במרכז המושב. גם החמות בא? שלום. רגע, אני בא איתכם. רוב תושבי שטולה הם בני משפחת חתן. הם עלו על הקרקע ב-1969 מאלקוש יחד עם משפחת אליהו. לסבא סלמן, עולה מקורדיסטן, היו שתי נשים ו-15 ילדים. וכולם, בנים, נכדים ונינים, כולם חלוצים, שומרים על הגבול מול כוחות רדואן. חודש לא הייתי פה. חודש? חודש. דגעגעת? מה יהיה? אתה יגמר. עוד לא יודעים. מה נשמע? בסדר, תודה. הנה, הבאנו לך את אשתך. כן, תודה. אני פשוט נשארתי במושב בגלל הלול, בגלל בעלי החיים. וואלה, מפחיד פה. מפחיד מאוד, מה לעשות? מודיעים לי להיכנס לממד והיו... איזה, יש לך, אין לך שנייה אפילו, לא? אין, אין, אין. היו אזעקות. אני יודע, אני הייתי פה בחוף השלמה, מה היה? מצב לא טוב, מצב לא טוב. איפה הלול? הלול פה, למעלה. בוא תראה איך העופות מורגים. ואתמול. וזהו, ביום ראשון שעבר נסעתי, חזרתי הביתה, קיבלתי חום. בוא תראה מה שקרה. ראיתי ערימת תערובת, לא הבנתי מה זה. נכנס פה רסיס. נכנס פה רסיס? רסיס. וואלה. שבר לי את הצינורות פה וכל התערובת מהמחל המזין עבד. שפך לי את כל התערובת פה בזבל. הם ירדו בהטלה, הם לא אוכלים אוכל, הם יורדים בהטלה פשוט. הבנתי. אופה, בוא נרוץ, יאללה, רוץ. נו בוא. עכשיו אנחנו נוסעים לבית של לור, רק שלא תתפוס אותנו אזעקה. אני מבחינתי מציתי עם האזעקות והריצות המבוהלות, אבל לבית של לורי אני חייב להגיע. בתחילת המלחמה 5 טילי נונטט נורו על ידי חיזבאללה. טיל נונטט אחד נחת כמה מטרים מהבית ופגע בקבוצת פועלים שעבדו במקום. מופיד אלזיר מאבו סנן, קבלן בניין, נהרג ועוד 3 נפצעו. התגעגע, אה? היא המליטה ממש שבוע שמלחמה התחילה. אז יש לה 7 גורים שאנחנו עוד לא ראינו אותה. רגע, יש לכם פה משהו יפה פה על יד הבית. תסבירי להם מה אנחנו רואים פה. מצלמה שמצלמת את הגבול. וכאן ממש לידינו נפל הנונטט. איפה? עם הפועל שנהרג.
תשמעי, ממש מפחיד פה, אני... ממש, מפחיד. אני או שאני מעריץ אתכם, או שאני אומר שזה קצת חוסר אחריות לבוא הלילה עם הילדים. כל כך התגעגעתי, אני בטוחה שנשען אצל חמותי במרכז המושב, איפה שהייתם. כאן זה ממש נפל הנונטט, הנה אפילו הנעליים שלהם. זה ממש פה למטה. ולבנון שם למעלה הם צופים עליכם. נכון. יאו, ערדי. איזה מרפסת יש לך, יאו. איזה נוף. ומה, אפשר לשבת ככה ולהסתכל על... בבקשה. לא, ממש לא. לא? ממש לא. אז אני כן? גם אתה לא. מסוכן עכשיו, אני לא יודעת אם... איך נשב בשבתות ונשתה את הקפה ממש מולם. מהרגע שזה התחיל, אני נעלתי את כל התריסים, את כל... ובאזור הזה לא הסתובבנו. אבל יפה. נוף יפה, נכון? אי אפשר לעזוב דבר כזה. אי אפשר, זה... אני מאמינה בצבא ההגנה לישראל, ואני מאמינה בממשלה שהם יעשו, ואני מצפה שהם יהיו עכשיו על הגבול, שאני אדע שיש גדודי חיילים, ושלא יעזבו. יש שאריות, חברים? כן. אני לא יודעת אם זה מטווחים או... כן, אנחנו שומעים את היריות. כן. וואו. עדיף לנו עדיף לבדוק לנו, כן. הוראות ולא לא להיות חשופים. אני לא יודע אם אני לוקח סיכון מיותר, אבל על כיסא השיזוף המשקיף ללבנון אני חייב להתיישב, אפילו לכמה שניות, כי אי אפשר שלא להתפעל מהנוף המאפנט, ואי אפשר שלא להיבהל כשאתה נמצא בטווח המטר. מה אתה עושה? זה הזמן לצבוע עכשיו? מה נעשה? אני חייב לעזור. זה מה אני יכול לעזור. נשק לא נותנים לי. מתי הגעת לישראל? בשנת 2000. 2000. אני בן אדם ישר. אתה רוצה את האמת? רק את האמת. את האמת? את האמת. אהוד ברק עשה חסן נסראללה. איך? ברח מלבנון. מה, היית רוצה שנשאר בלבנון? לא תשארו, נשאר אנחנו. למה לקחתם לנו כל הנשק? כשהיינו בדרום לבנון, היה חיזבאללה על הגבול? לא. אז מה? ברח ככה, בלי הסכם, בלי צבא לבנוני, תגיע לגבול, בלי כלום, ככה? ככה, כמו כלבים ברחנו? בשטולה נותרו היום כמה עשרות תושבים, אבל היישוב כולו מלא במילואים ניקים, חיילים מיחידות קרביות ששוהים כאן מאז פרוץ המלחמה. אפשר אחרי זה גם כאילו טיפה משהו לוחמני כזה, כאילו? כן, הכל מה שאתם רוצים. רגע, אני גם? אנס, בטח. אני, אתה יודע כמה זמן לא שיחקתי כדורגל? מה אתה מדבר? זה היה פצות, זה. עם משקפיים. כן? כן. לא, וואלה. תראה מה זה, נפצעתי בלבנון. לא עלינו. אנחנו צוות מהסדיר ביחד. כן. ולפני יומיים הקצין שלנו בסדיר, יששכר נתן, נהרג, הוא בתפקידו בעזה. וזה צוות שהוא בנה וגדל וגידל, כאילו, ופרח איתנו והפריח אותנו, וכל הדבר הזה הוא בזכותו. כל הצוות הזה הוא בזכותו, כל הרוח שלו היא בצוות הזה יום-יום. זה צוות שלא אף אחד לא כל כך רצה להגיע אליו. והיינו צוות כאילו די שבור בערך שהתאחדנו והוא קיבל אותנו. הוא הפך אותנו למשפחה, הפך אותנו לצוות הכי טוב בצהל. הוא היה בן אדם הכי טוב שהכרתי, לוחם הכי טוב שהכרתי. והרבה בזכותו, זה שאנחנו באים עכשיו ככה למילואים כצוות, זה הרבה בזכותו. ההנחיה שאנחנו מקבלים היא לצאת משטולה לפני רדת החשיכה.
עוד מעט ייסגרו הכבישים ויוצבו המחסומים. עוד מעט הלילה ירד וחושך גדול יהיה כאן. עוד לילה בלי חשמל, עוד לילה של טילים, מרגמות וחשש לרחפנים. חיזבאללה על הגבול, ממש על הגבול. גם תושבי שטולה שחיים בו ונאבקים בגבורה. אבל מה יהיה על יישובי הגדר כשתסתיים המערכה? האם תושבי שטולה ימשיכו להיות גם בעתיד מגיני הפרצה שבין נטועה לזרעית?